ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, ויעשה רצונך, כבשמיים, כאן בארץ, נתלהם, חוקנו, תן לנו, היום, וסלח לנו, על חטאינו, כפי שזולגים, גם אנחנו לקוטים לנו, ואל תביאנו לידי ניסיון, כי אם כלזנו מן הרע, יילקח הממלכה, והגבורה, והתפארת לעולמי, אמן. קדוש, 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 אמן.